לדפוק סיוון? מה את אומרת? כן. ככה? כן. תשחררי את הגוף. תשחררי את הגוף. לא, משהו בפנים שלך לא טוב. אך. משהו בפנים לא טוב. מה קרה? שבר את הארוס ושבר את הרגל. די. איי. אך. טוב, אולי את מיוחד שביעי את זה שקורא לי הרגל. תעביר את זה ליד השנייה. לא חזק. יותר למעלה. יותר למעלה. יותר למעלה. תהיי חצי על הקיר. תמרחי על הקיר, אל תזיזי את התחת, רק את ה... לא, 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 לא. לא, עזבי את זה, הכל עכשיו זהו.
לי למעלה. תעשי ברררר.